אתה פה? אתה פה? כן. כולם פה? יאללה חבר'ה אני מוביל. לא, איליה מוביל. לא רוצה, איליה רוסי. בואו. מי זה רץ? אל תרוץ. אל תרוץ, זה מאוד מסוכן. בואו. כבו את האורות. כן, תחבו את הפנסים. אה, כאלה, למה שתחבו את הפנסים? זה יותר מפחיד ככה. כי זה מושך אותם נראה לי, האור. אז פשוט בוא נלך בפנסים. לא, עם פנסים. אתה יותר מפחיד. נכון זה. מה קרה? אשתו? מה זה מהרום? יו. איפה אתה? איפה אתה? איפה אתה? איליה לבד, איליה. הנה, מי בונה פה בית? תכלס. אני ואלעד שומרים, מי זה פה איתי? אני, חכה רגע שנייה. ראיתי דרך הבית, אני יכול לראות דרך הבית, יש לי וולאק. יו, אני... בוא, רגע, מישהו נאבד. הנה, אני רואה את זה. אני רואה את העיניים שלו. חבט האור. אני רואה את העיניים שלו. רייץ' קווית. אל תנטר. בוא. יש לנו פתק אחד. תקשיבו, סטיפ טוק. מה זה? אל תעבדו במקום, יבני זונה. מישהו הולך, תוביל ראשון. אני מוביל, זוזו. הנה, אני רואה שם משהו למעלה, מה זה כוכב, מה? אבטא שלך. כן, כמובן, לא ידעתי. טוב, אלא, בוא נצחוק רגע. אני רואה פה משהו, אחי. אתם רואים משהו? כן. הנה, הגענו לשטח פתוח, בוא, יש כאן בית החדר. הנה, ויפי, מקום. מה זה? עזוב, אני לא מתקרב לזה, יש פה תמיד דברים. בגלל. הנה, וליד זה הערי, מה יש לך? הנה עוד פתק, מצאתי. מצאתי פתק. מה קשור על הפתקים? תברחו להרים. אחי, אני בפרקינסון. מה זה הרים? זה נראה כמו קרניים שיוצאות מהאדמה. לא, פעם שעברה מתתי בהרים, אחי. התחלתי להסתובב לו מוסרים, הם מתנזעים. אל תמות, בוא לפה. רגע, ראשון עם פנס, מי מפודד? למה יש ארבע? למה יש ארבע? אני שם. איליה מת. אני מפחד. איפה אתה? תראה, מי זה היה? הנה, הן מתקרבות, הן מתקרבות. איפה אתם? אני על ההר למעלה. גם אני. אתם רואים אור? נפלתי. היי, גם אני על ההר למעלה. אני תקוע בתור, אני תקוע בתור. היי, נפלתי. אז תרדו למטה. לא, אתה צריך לרדת למטה בשביל. איפה אתם? אני לבד, די. אני מפחד, איפה אתם? מיכלתי. אני לבד, אני מפחד. הנה הוא שמאלה. מתפצלים. לא, אימא שלך מתפצלים, בואו שמאלה כולם. לא רגע, ימינה. אחי, המשחק שלי נתקע, חכה, עשה פאוז, אפשר לעשות פאוז? די. מי זה פה?
יא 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 אחי, אני מרגיש כאילו אנחנו הולכים לטפל במישהו. אני תקוע בעץ, זה רפל! אני תקוע בעץ! אני תקוע בעץ! יואו! אני תקוע בעץ! איפה אתה? איפה אתה?